אנחנו רוצים לקפוץ לשטרסבורג בצרפת. הרב אברהם וייל הוא רבה של שטרסבורג. שלום הרב וייל. בוקר טוב, שלום וברכה. טוב, קודם כל צריך להגיד, אתה חולה בעצמך בקורונה. כן, לצערי, כן, נדבקתי לפני בערך שבוע, כן. אבל ברוך השם, מצבי קל, וטוב. אני רואה הרב וייל שאתה לא נמצא בבית חולים. לא, צריך לדעת שברוך השם, בצרפת, עכשיו המצב כל כך הרבה גרוע, שנכנסים לבית החולים רק מי שהוא נמצא במצב קשה. באזור שלנו בשטרסבורג כמעט אין מקום כבר לקבל את החולים החדשים, וברור שאין מקום למי שנמצא במצב קל, אז רק מי שנמצא במצב ממש חמור, הוא יכול להתקבל בבית החולים. תגיד, יש לך איזה מסר לקהילה בישראל, בעיקר הקהילה החרדית, אנחנו רואים שם שלא כל האנשים בקהילה כאן נשמעים להנחיות, אתה רוצה להעביר להם איזשהו מסר? אני רוצה להעביר מסר לא רק לחרדים, לכל האנשים שיהיו חרדים, חילונים, לא משנה, תשמעו להוראות, חבר'ה, פה זה לא משחק, זה אסון גדול, שאף אחד לא תיאר לעצמו מה זה הקורונה, גם אנחנו בשטרסבורג חשבנו שזה משהו שהוא רחוק מאיתנו, שזה לא יגיע, שאם חס ושלום זה מגיע, זה יפגע רק למעט אנשים, ואנחנו רואים עכשיו שרק בתוך הקהילה שלנו, אולי 50% או יותר הם כבר נדבקו, וחלק מהם כבר בבית החולים, אז לא לשחק, לשמוע להוראות, לא לצאת, לא להתקהל במניינים, ופשוט לשמוע לכל ההנחיות. אתה אומר לשמוע לכל ההנחיות, לא להתקהל במניינים, דברים חשובים מאוד שאתה אומר. אתה אומר 50% מהקהילה היהודית בשטרסבורג נדבקו, על כמה אנשים אנחנו מדברים? לא, זה טוב, קשה. את יודעת, אנחנו נמצאים בבית, אז קשה לקבל מידע מדויק על מה שקורה פה, אבל לפי אנשים עם מי אני מדבר, אני רואה שיש המון שכבר נדבקו, המון. אז אני אולי קצת בכוונה, אני אולי קצת מגזים, אבל שאנשים יבינו פה שהמצב נורא והיום, וארבע אנשים נמצאים כבר בסכנה, וטוב, פשוט רוצה שאנשים יבינו שזה לא משחק, שזה מגיע מהר מאוד, המצב משתנה תוך 24 שעות, אנחנו חושבים שיש לנו זמן, שאפשר להסתובב עוד איזה שבוע, שבועיים, מה פתאום? תוך 24 שעות המצב משתנה לגמרי, מקצה לקצה, אז לא לשחק ופשוט לשמוע על כל ההנחיות. הרב אברהם וייל, תרגיש טוב. אנחנו כמובן נהיה איתך בקשר ונעקוב אחר מה שקורה גם בקהילה שם. תודה. תודה רבה.